זו השנה השלישית שאנחנו מקיימים כנס חינוך בפתיחת שנת הלימודים. יש חשיבות אדירה לכנס חינוך חיפאי. פעם אחת בעצם העובדה שאנחנו מצדיעים לעובדי מערכת החינוך של העיר חיפה. השנה החשיבות היא מכופלת, מכיוון שהכנס הוא כנס ארצי. יש לנו הרבה מאוד אורחים ברמה הארצי, וזה שהשם של חיפה נקשר לחינוך בעיתונות הארצית ובמדיה האלקטרונית, אני חושבת שזו זכות גדולה לעיר חיפה. מה גם שהנושא הוא נושא מאוד מאוד רלוונטי לעידן הכל כך דיגיטלי שאנחנו נמצאים. שזו אמירה חזקה מאוד, שהחינוך צריך להיות הנושא המרכזי על סדר היום הציבורי, וחיפה בראשותו של ראש העיר יונה יהב, יחד עם מערכת החינוך, יחד עם משרד החינוך, החלטנו שהחינוך זה הנושא החשוב ביותר, והכנס כאן בחיפה והמשתתפים הרבים והתור הארוך שעומד בחוץ כדי להיכנס הם העדות הטובה ביותר על מיקומה המרכזי של חיפה במערכת החינוך במדינת ישראל בכלל, ועל המאמצים הגדולים שמשקיעים כדי לקדם את החינוך ושחיפה תהיה המובילה במדינת ישראל. אני מוצא את עצמי מקדיש הרבה מאוד שעות למצוא פה תקציב, שם תקציב, כדי למחשב את בתי הספר, לקנות להם לוחות חכמים, ליצור מצב שיהיו מחשבים בבתים של הילדים, קווי טלפון, זה לא צחוק, לא בכולם יש. עשינו מאמץ עילאי ואספנו כסף בכל העולם, $2 מיליון, ואנחנו העיר היחידה בעולם, שכל השיעורים בכל בתי הספר הציבוריים נמצאים באינטרנט. אנחנו הקמנו פה כלי לצורכי חירום, אבל זה הפך להיות כלי ליום-יום, ואנחנו מאוד שמחים ממה שהתפתח מכל זה. אבל אנחנו מעולם לא עצרנו, לא אנחנו ולא ראשי המדינה, לשאול האם אנחנו בכיוון הנכון מבחינת האדם שיושב מול המחשב. האם אנחנו לא מפתחים שלא במסים דמות אנטי-חברתית שהחבר הטוב ביותר שלה זה המחשב? האם אנחנו בכלל יודעים באיזה מינון אנחנו מרשים לילד להיות דיגיטלי ולהיכנס לעידן הדיגיטלי? האם אנחנו בכלל יודעים את ההשפעות הפסיכולוגיות, הרפואיות, החינוכיות, מכל הסאגה החדשה הזאת שאנחנו נותנים ליד ואנחנו די סוגדים לה? אני מתכונן לקחת על עצמי ולהקים פה קבוצה מצוינת של בעלי מקצוע, רופאים, פסיכולוגים ואנשי חינוך, לדון בשאלות האלה.